קבלו את נוגה די אנג'לי! שלום חברים, מה שלומכם? אתם אוהבים מסטיקים? כן! נכון, יש את הקטע שתמיד שאתה רואה חבר עם מסטיק, בא לך גם מסטיק? כן! עד השאר בא לך, אתה אומר לו, אפשר מסטיק? הוא אומר לך, זה מנטה. אתה כזה, אתה אוהב מנטה? הוא אומר לך, לא, אבל ככה אף אחד לא מבקש ממני. גם יש מלא סוגים של מסטיקים. תחשבו שלכל מדינה היה את הטעמים שלה. אתה מגיע לצרפת, מסטיק בטעם קורסון. אתה מגיע לרוסיה, מסטיק בבושקה כזה, מסטיק, בתוך מסטיק, בתוך מסטיק. אם זה היה בישראל, היה מסטיק בטעם מתקות. תחשבו על זה, הטעם לא משהו, אבל כשאתה לועס את זה, שומעים כזה... גם חשבתי על זה, מי שהמציא את המסטיק, הוא אמר, יש לי המצאה גאונית. אוכל שלא בולים. אמרו לו, מה? בחיים זה לא יעבוד, תביא שנייה. רגע, אבל מה עושים זה עכשיו? כאילו, אוקיי, ו... מה, מדביקים את זה מתחת לשולחן? אמרו לו, טוב. נכון, כשאתה אוכל מסטיק, הגוף לא מבין מה קורה, כי הפה לועס, אבל בעצם לא נכנס פנימה כלום, כאילו, הקיבה עומדת ככה, כזה, מה המצב? הלו? מה, רק רוק בטעם, תות, תזרקו משהו. גם תמיד אומרים, אם תבלעי מסטיק, יצמח לך? עכשיו, מה רע בזה, תגידו לי? זה גדול, תחשבו, יש לכם עט של מסטיקים, אני ישר פותחת קיוסט, עושה ים בכסף, מלא חברים באים, איזה מסטיק את רוצה, קדימה, מחלקת. אצלי כל המסטיקים, מה זה מבאסים? כולם יצאו לי בקקי. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מסטיקים ממש אוהבים להצטלם. אתם ידעתם את זה? לא. אני, אוקיי, אספר לכם, אני פעם הייתי במסיבה, והייתי עם מסטיק והצטלמתי, ואחרי זה אני ראיתי את התמונות שצילמו אותי, אני יצאתי מה זה מכוער, כל הפוזות שהייתי, הייתי כאילו... אבל המסטיק, מה זה דפק פוזות למצלמה, כולו כזה, אתה מגיע לרופא שיניים, ומה זה כועס עליך, נכון? ישר אומר לך, אתה אכלת מסטיקים, נכון? כל הסתימות שלך יצאו, זה לא בסדר לאכול מסטיקים, תפסיק לאכול מסטיקים. עושה לך טיפול, זריקה סתימה, סוף הטיפול אומר לך, התנהגת יפה, מגיע לך? מסטיק! טופי, זה מוציא יותר מהר את הסתימות ותחזור עליה יותר מהר, אני עושה ים בכסף. עכשיו גם, מה הקטע של טופי? מה הקטע של טופי? זה לא סוכריה ולא מסטיק. כאילו, מישהו התחיל להכין את זה, רצה להכין מסטיק, לא יצא לו טוב, אז הוא אומר, טוב, לפחות נזרוק את זה בבר מצוות, זה לא יישבר. מכירים את החמוצים האלה? את הארוכים האלה, שעם ה... עם ה, עם ה איך קוראים לזה? חמצוצים. חמצוצים. עכשיו, אתם אוהבים את זה? כן. נכון? עכשיו, זה קטע, אתה אוכל את החמצוץ הזה, אתה כולך מתעוות, אתה כזה, זה טוב לי, רע לי, מצחיק, מפחיד, מגניב, אתה לא יודע מה קורה, ואתה רק אומר, אני לא יודע מה, אבל תנו לי עוד מזה. מכירים את זה שאתם יושבים עם מסטיק בכיתה? כן. כן? איזה לחץ, זה נכון שהמורה כזה מסתכלת עליך, לא משנה באיזה פוזה, אתה שור עושה ככה. נכון, כזה, יש לך מסטיק? לא, ככה רגיל. יש את אלה ששמים את המסטיק מתחת לשפה, נכון? כן. ככה, אין לי מסטיק. לא, אין לי מסטיק, מה, זה מחבוא מתורה. לא שמים להם בכלל. יש את אלה ששמים את המסטיק מתחת ללשון, נכון? אני אומר ככה, מה, אין לי מסטיק. רואים שאין לי מסטיק אחר, אני אחרי כאילו אמין. נכון, אז הוא אומר לך, תוציא, תראה לי מתחת ללשון שאין לך מסטיק, אתה כזה... מה אכפת גם למורים שאנחנו עם מסטיק בשיעור, תגידו לי? הרי אנחנו, ברגעים האלה שאנחנו עם מסטיק בשיעור, אנחנו הכי מרוכזים בעולם. אתה בשיא הריכוז, מסתכל על המורה כל השיעור ככה. רק שלא תראה שיש לי מסטיק. יש את אלה שמדביקים את המסטיק מתחת לשולחן? יש כאלה? איך! יש את אלה שמדביקים מתחת לשולחן, סוף שנה הופכים את השולחן, זה כמו מוזיאון כזה. נכון, שכל המסטיק אמורה להיסטוריה אומרת, תראו, זה ממש, זה מסטיקים מתקופה ביזנטית, או זה מסטיק של בן גוריון. כן, אפילו בתמונה במגילת העצמאות, צילמו אותו, הוא עשה ככה. בכלל, חשבתי על זה, תחשבו, איך זה להיות מסטיק? תחשבו, אתם מתחילים את החיים שלכם באיזו בקופסה כזאת מגניבה, מקפצים כל החברים כזה, פתאום, לאט לאט, החבר'ה שלך נעלמים. נכון, פתאום, מה? איפה צחי? איפה מסטיק צחי נעלם? מה קורה? נורית? איפה נורית? נורית גם עזבה?
פתאום נשאר עם עצמך לבד, אומר, מה קורה? לאן לוקחים אותי? ואז לוקחת אותך יד עם איזה חמש אצבעות כזה, דוחפת אותך לפה, ואתה כזה מתחיל לקפוץ, וואו, כמה שיניים, אח, אתה מועך אותי, מה קורה פה? וואו, וואו, מגניב. פתאום עושים לך בלון, אתה כזה, מטורף, ממשיך לקפוץ, תקפוץ, תקפוץ, קורא לך מגניב. ואז אתה שומע משפט שהכי מפחיד מסטיק לשמוע. אוי, נגמר הטעם. אתה כזה, אוו, נראה לי שמדברים עליי. מה הולכים לעשות איתי? ואז פאק, לוקחים, מדביקים אותך מתחת לשולחן, והופה, אתה פוגש את כולם, זה גן העדן של המסטיקים. אתה כזה, בוא נצחי גם פה, נורית, מה את עושה? בן קוריון! בוא נש פה סלב!